אדם מצד עצמו לא אוהב לקבל דוחחות. אדם אוהב שיפרגנו לו, שיגידו לו כמה הוא חכם, כמה הוא יפה, כמה הוא עשיר, כמה הוא מצליח, כמה הוא מוכשר. זה כן, אבל להגיד לו אתה לא בסדר, זה בן אדם לא אוהב. אני אתן לכם דוגמה. יגידו לו, בן אדם הלך, עשה רישיון, עבר טסט ראשון. וואי, איזה יופי, בטח, מה זה, איזה יופי. בחור מוכשר כמוני, תמיד יעבור טסט ראשון. חודשיים אחרי זה הוא נוסע בכביש, הוא חותך שלוש נתיבים ונכנס לתוך צומת, בלי להסתכל שמאלה וימינה, הוא מקבל צפירות מחמישה רכבים ביחד. ושם מה הוא צועק? מה יש לכם? אין לכם עיניים? מה, הצופר זה ברקסים? בשביל מה יש לכם ברקסים באוטו? אני לא בסדר שחתכתי, בשביל מה יש לכם ברקסים? תעצרו. הלו, תגיד לי, אתה לא בסדר, אתה חתכת פה כמה נתיבים, נכנסת בתוך צומת, לא להסתכל. זה לא מעניין אותו. אני בסדר, הם לא בסדר. למה? כי האדם מצד עצמו לא אוהב לקבל תוכחות. נאמר במשלי, הוכחלה ויאבקה, הוכחלץ ויסנאקה. אדם חכם יכול לקבל תוכחות. אדם שהרמה השכלית שלו נמוכה, כן, ברמה של עץ, אחד כזה קשה לו לקבל תוכחות. מה העניין? אדם חכם יודע שהתפקיד שלו, התוכחה, זה בעצם ליישר אותו, זה להיטיב לו. על עץ לא מסוגל להבין את זה. הוא לא רואה את זה כך, הוא רואה את זה כביקורת, כביקורת שאינה בונה. כביקורת שבאה מכינה, וכן על זה הדרך. באחד העירות מסופר, היה איזשהו אדם אחד, שכל החיים שלו חי בגפו, בלי אישה, בלי ילדים, כל החיים שלו עובד מבוקר עד ערב. הגיע לאזור גיל הזקנה, וברוך השם, כל החיים שלו גם כן, נוסף לזה שהוא היה בלי אישה ובלי ילדים, הוא כן היה קמצן גדול. היה נוהג לאכול את הלחם בלי חמאה. לא מרגרין אפילו, לא חמאה, כלום, רק את הלחם. למה? כל זה מתוך קמצנות. מה אני אעשה עם כל הכסף שלי? התחיל להיות מלווה בריבית. מהבוקר עד הערב הבחור הזה מלווה בריבית. נקשו בני העירה לרב, אמרו לו, כבוד הרב, תקשיב, לא אכפת לנו שלבחור יש כסף, שלו לבריאות, אבל ככל שהוא מתאשר, אנחנו נעשים עניים יותר. מילא שיקח ריבית נורמלית, כמובן עם יותר עסקה או בלי יותר עסקה, לא ניכנס לזה, אבל תיקח לפחות ריבית נורמלית. הוא הורג אותנו, כל חודש, 10%, 15% ריבית, אנחנו לא מסוגלים לחיות. כבוד הרב, בבקשה, תעשה חסד, בבקשה, תדבר איתו. הרב אומר, טוב, מה עכשיו אני אגיד לבן אדם, אני אשים אותו, למה יש לך כסף? איך אני אעשה את זה? הרב חיכה לשעת כושר. לא עוברים חודשיים, ובאותה עירה יש לוויה. הרב מגיע ללוויה, והנה לפתע הוא שם לב שאותו בחור שלנו נמצא גם כן בלוויה. אמר הרב, יופי, עכשיו יש לי הזדמנות, יכולים לתת לו מקל על הראש. עכשיו אני אגיד פה דברי תוכחה, דברי מוסר, הבחור שלנו שמע את הדברים ויישר את הדברים שלו. עומד הרב בהספדים, אומר, מוריי ורבותיי, מה זה בן אדם? תראו את הבן אדם איך הוא הולך, כולו תכריכים, בלי כיסים, לא לוקח אותו שום דבר לעולם הבא, רק תורה, מצוות, מעשים טובים. ככה מתחיל לדבר דברי מוסר באותה לוויה. נמצאים שם כל האנשים, וכמובן גם מיהודינו גם כן נמצא שם. מסתיים את הלוויה. אותו בחור בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, תקשיב, אני כבר נושק לגיל ה-80. הייתי בעשרות לוויות בחיים שלי. תדע לך, כבוד הרב, שמעתי המון הספדים, אבל כזה הספד לא יצא לי אף פעם לשמוע. אבל כבוד הרב, יש לי בקשה. בפעם הבאה שאתה אומר כאלה דברי תוכחם, תהיה קצת יותר ספציפי. האנשים לא מבינים שאתה מדבר אליהם. הרי מה יקרה? אני בשעה 7 יש לי קבלת קהל שאנשים באים לבקש מיני הלוואות. ישר יבואו יתחיל להתווכח איתי. 10% ריבית, 12% ריבית. הם לא מבינים שכסף זה כלום? הדברים אולי נשמעים מצחיקים, אבל לפעמים זה כל אחד ואחד מאיתנו. שומעים את הרב מדבר, את הרב מוכיח, הרב מדבר לכולם, הוא לא מדבר אליי, אני בסדר. תקשיב חבר, אתה מלווה כל חודש ב-10%, 12% ריבית, אתה גוזל את האנשים? הרב התכוון אליהם, אני ברור לי שאני בסדר. אדם לא מסוגל לקבל תוכחה מצד עצמו. אומרים לנו חכמים, הוכח חכם ויאבקה, הוכח לץ וישנאקה. הכל תלוי בך, אם אתה אדם חכם, אתה תדע לקבל את זה.